יחי נולד וגדל באשדוד. יש לו את מסעדת פיסקדו, שאם לא אכלתם בה, עכשיו רוצו ותזמינו מקום. דחוף. במטבח מכינים דגים. כל מנה חלום, ומה שיוצא מהים בבוקר קובע מה יוגש לכם בצלחת. אני הולך להכין לו חלת תבנית, שזה לחם של שמחה עם הפתעה מגניבה. וגם צרו לי הזריזה במחוות, ויחי הבטיח להכין לי ברבוניות שאני מאוד אוהב. אז היום אנחנו עושים כבוד למטבח המרוקאי, לדגים שמגיעים מאשדוד, ולשף אחד מוכשר ששמו יחי זינו, והכבוד כולו שלי. בנוף הבתים בישנים, אשר היו צילי בימי ילדות, חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים. נוף הבתים כבר מתפורר, וקירותה מלמים, חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים. ליחי אני הולך להכין לחם, הפתעות, הכי מרגש שיש. מתחילים. קמח מניטובה משאיר בגלוטן, קמח חזק, דורש זמן לישה ארוך, תפיחה ארוכה, ניתן אחלה ארומה ללחם, מרקם מיוחד, מחמצת לבנה, 3 כפות, שמרים טבעיים שאני מגדל מ-2003. אתם, אם עדיין אין לכם, אתם תתחילו לגדל מחמצת. זה קל, זה פשוט, וזה אפילו ממכר. מוסיף קצת דבש למתיקות, וגם לצבע, וגם לחגיגה, לחם חגיגה. שמן, אפשר שמן קנולה, אני אוהב לעבוד עם שמן זית, בערך 3 כפות. 2 ביצים, גם מה שייתן לנו מרקם רך, קצת דומה לחלה. אני מוסיף קמצוץ של שמרים יבשים, הכי קצת שאפשר. זה מייצב את התפיחה ביחד עם המחמצת, במיוחד בבצק השמח הזה. אני מוסיף מים, ואני מתחיל להרבב. הרבבתי, הגעתי למרקם הרצוי, עכשיו אני מוסיף מלח, ואני אתחיל ללוש. ניתן למיקסר לעבוד כמה דקות. הקמח מניטובה צריך לישה ארוכה בשביל להתפתח ולהתפתח, ככה הוא אוהב, ויצא לנו אחלה לחם. אחלה מיקסר יש לי. אני אוהב איך הוא מנקה את הקערה. הקמח מפותח, עכשיו אני מוסיף שקדים, אפשר לקצוץ אותם, אבל אני סומך על המיקסר שהוא ישבור אותם, ואני מוסיף ליחי ביסבס. מתרגש כל פעם מחדש מהטבלין הזה, פרח הזה. זה סבתא, סבתא, אתה שולחת אותי בבקה בירושלים, לך תקטוף לי ביסבס. עכשיו אני ארבב את זה קצת, השקדים יישברו, הכל יתערבב ויש לי אחלה בצק. איזה אושר! 5 בערב, להוציא בצק כזה מהמיקסר, אושר גדול. איזה מרקם, איזה כיף. מה שמרגש אותי בבצק הזה, והקסם המיוחד, זה הקמח. שם אותו בקערה, מגבת לחה, לחות, לשמור על הלחות של הבצק. ימתין איזה שעתיים, בינתיים יחי יבוא, נכין אוכל טעים ויהיה לנו שמח. יחי, אתה בחור טוב? מה אתה צריך? נראה אם אני מספיק טוב. תראה, אתה מכין לחם? עכשיו התחלתי. התחלת? כן, עכשיו. בתקופת הקורונה קניתי טבון פעם ראשונה נוגע בקמח. וואלה, תספר לי מה אתה עושה. חוץ מהיה לקמח את הדגים. ואיך הולך? בגז. מה אתה מכין? לא ידעתי שקמח זה חי, קודם כל. בצק זה דבר חי, זה לא דבר. חי, נושם. דומם. חי לגמרי. מחמצת או שמרים? לא, שמרים רגילים, אני עדיין על השמרים הטריים. עובד לפי המתכונים, לומד לאט לאט. בינתיים אני עוד בודק מחים. ומה, טבון בבית? טבון בבית, פגז. איזה לא כיף. לא יודע איך אני חוזר למסעדה בלי טבון. טוב, אז מהיום אתה מתחיל להכין מחמצת. אני מביא לך מחמצת. מה זה מחמצת? מחמצת שמרים טבעיים לא שגדלים באוויר. אוקיי. תרבבות של קמח ומים, יושבת על זה פטריה, סוג של פטריה שגדלה, תוססת. מהאוויר, אתה נושם אותה. אתה שם אנחנו נושמים אותה גם סבבה. עכשיו. סבבה. בגלל ששאלת, אני אראה לך כמה זה פשוט. יאללה, מעולה. קופסה כזו,
כל אחד יש לו בבית, נכון? קמח, בערך כוס קמח. חצי או שלושת רבעי כוס מים. אני אחריך, אל תדע. יאללה, תערבב, חביבי, תערבב. ומזה מתחילה מחמצת גדולה, כל הזה, מהכוס הזאת והמים. מהכוס הזו והזה, אנחנו מתחילים לבנות חיים, חביבי. מפה פותחים מאפייה, תראו. מפה פותחים מאפייה. ככה, ככה התחלתי ב-2003, אתה צוחק, אה? לא צוחק, אבל זאת המאפייה. הנה, זה המרקם, זה אחלה מרקם, תערבב קצת, עוד קצת. ועכשיו פה יוצר איזה משהו בעל חיים, מעכשיו לכל החיים. יאללה, הלוואי. מעכשיו, כל יום, אחרי הצהריים, מוסיף. כוס קמח, שלושת רבעי כוס מים, מערבב. מאחרי היום השלישי או הרביעי, אתה תתחיל לראות בועות קטנות קטנות כאלה, זה אומר שהיא מתחילה לנשום ולחיות. אוקיי, ובחוץ, במקרר? בחוץ, בימים האלה בחוץ. מכוסה? מכוסה, תכף אני אראה לך איך. אחרי שהיא תוססת, מכניס אותה למקרר, ופעם בשבוע מוציא, מאכיל אותה כוס קמח, שלושת רבעי כוס מים, מערבב, מחזיר למקרר. אז עד שזה מצולם, אני אזכור. בשביל שזה יתמלא במה שאנחנו רוצים שזה יתמלא, בימים הראשונים שזה בחוץ, סוגרים בשלוש פינות, שישאר פתח אוויר. אוקיי. אוקיי, זה הכי חשוב לימים הראשונים. זאת המחמצת, האוויר הזה זה מפה. בדיוק. סבבה. אז יש לנו את זה. הכנו לחם, מאכילים, מחזירים למקרר. הקופסה הזו התמלאה, אחרי שנתנו לשכנים והכל. ולכל הסיפור. אני הולך להכין לך משהו ולהראות לך שאתה תאהב. מה עושים? יאללה. קודם כל נראה לי שצריך לשתות משהו, לא? תביא. יאללה. מה, זה המים של המחמצת? לא, תה קר עם דבש ולימון. בגז. חייך. בחיים. שרה לי מחמצת? כן. אני מוסיף ממרח סום סום עם דבש, שזה בעצם ממרח מתוק מבוסס טחינה מלאה. שים כף, כף וחצי. יאללה, תערבב. בינתיים, מחבת על האש, שמן זית. איך אתה בלהכין פנקייק? עשיתי כמה בחיים. כן? כן, הייתי עובד 7 שנים במסעדת חוף, אחת המנות העיקריות שלה זה הפנקייק. וואלה, כן? בוא, תראי לי איך אתה מכין פנקייק. יש לך את התנועה, יש לך את התנועה. יש? כן. הייתי עובד גם בעוד דוכן של קרפ צרפתי. אני מעץ, אתה מכיר את זה? זה נראה לי אחד הדברים הכי קשים. כל פעם אני לא מבין איך הילד בן 16 מצליח לעשות את הדבר הזה. איך אתה יודע שצריך להפוך את הפנקייק? אני רואה את המתייבש כזה מעלה. אתה באמת עלוב. אז בוא תראה אם אפשר להפוך אותו בינתיים, אני אביא לנו צלחת. לא, יש לו עוד קצת, אבל הפנקייק הראשון תמיד יוצא לא טוב. בואנה, תראה מה יצא לך, הראשון יוצא הכי טוב. אמרתי לך, זה לא פנקייק, אין יותר. אין, מעכשיו כל אשדוד הולכת לשמוע, היא הולכת לאכול רק מחבצת. פגז. אז שמת חמאה? שמתי חמאה. שים דבש? שם דבש. תונק אותה בדבש? אפשר לתרום אותו כזו, אני רוצה להוסיף לזה קצת גם צבע וגם שיהיה לנו קצת קצוצים בפה. אני בטוח שאתה אוהב, אני אוהב. וגם אם אתה לא אוהב, אני לא שואל אותך. אני מכבד אותך במה שאני בא לי עכשיו. תגיד לי אם פעם בחיים שלך אתה, בתור מנהל של... זה לא דוכן פנקייקים. רשת פנקייקים על החוף באשדוד, אכלת פעם בחיים שלך פנקייק הזה. תגיד את האמת. מעולה. נכון? אני אגיד לך גם, בפנקייק שמים את הפוזים קצת, שמים קצת דברים להחמיץ. יש פה את החמיצות הרבה יותר מודגשת אפילו. אתה רואה? זה משהו אחר לגמרי. מה, לא מכינים יותר פנקייק, זהו, זה סגרנו. דוכן מחמצות. מחבצות? לא, אבל צריך מחמצת ואז לחבץ אותה. יאללה, שחקנו. מעולה, מעולה. טעים. בגז. בוא נראה מה עם הבצק שלנו. נראה לי אחלה בצק, תפח, תראה איזה דבר. פלא. אותי זה מרגש. עכשיו, תיגע, תרגיש את המרקם. אתה מבין? נכון? נעים, טוב. ומה זה ה... זה שקדים. קיצור, פלשתי אותו הרבה זמן, קמח עשיר בגלוטן, חזק. חלק אותו, בצק עובדים עם יד שלישית. אוקיי. היד השלישית זה פלאפון, אחי. לא, יש לך קלף. חלק את זה ל4. קצת קמח, באבס אותו, להרגיש אותו. קח את הבצק. לא, אתה לא צריך לייבש לו את החיים, חביבי, הוא צריך לנשום. אז אמרת קמח, קמח. לא, אבל וואלה, אתה זה לא דגים. זה דבר חי ונושם, הדגים הרגת אותם. זה עוד חי. זה, תקשיב טוב, גם אחרי שזה יצא מהתנור, במיוחד עם מחמצת, כמה שעות זה ממשיך לחיות. סבבה. דג, הוצאת, נתת לו מכה, זהו, הלך, ייבשת אותו, הכל טוב.
זה נושם. מצק צריך להיות רטוב, לח, גם שנכניס אותו לתנור, תנור עם לחות, כמה שיותר לחות, אז בחיית, אני מתפלא עליך. אנחנו צריכים לחזק אותו, מעצב אותו, זה לא לישה, עיצוב עכשיו. אוקיי. לבפנים, קטן, טה-טה-טה, לא חזק, לסובב, יפה, לאמצע ככה, בדיוק, עכשיו לסגור, עליו ככה, תח, יפה, טה-טה-טה, יש? דומה, מה? שאלה, להתחיל לגלגל. אוקיי. שמה, נראה לי אתה עושה חלות, לא נכן, כי אתה נראה לי אלוף. תראה, יש לי פה תבנית מיוחדת, תבנית של מיני חלות, נראית כבר מעניינת. כן, הצורה אחר כך אתה תראה. מה שאני אוהב לעבוד איתה שהיא נונסטיק, לא נדבק כלום. אחלה תבנית והחום באחיד. פגז. לוקחים את זה. יאללה. הופ, לקשור. הופ, לקשור. יפה. שים. איפה אני אשים? בתוך התבנית. זהו. כן? צמות, עניינים, חלום. עכשיו תראה מה אני הולך לעשות. אמרתי לך לחם מיוחד, נכון? ביצי סלב. אתה מכיר את הלחם הזה? לא. ממש לא. גם בלי הביצים אני לא מכיר אותו. כך. מזכיר לך משהו הלחם הזה? הביצה מתחילה לבצבץ לי מאיזה לחם שאני מכיר. יש לה מרוקאים. כן. אני מאמין ששמעת לחם שנקרא חובז לידם. כן. חובז לידם זה לחם שומן. שומן כבש בדרך כלל. אני מאמין, ואני רואה מהמשפחה של אמא שלי, שעושה אותו הרבה גם, שזה משהו עני כזה. כי אין בשר, שמו טעם של בשר, ומילאו את זה עם בצל וביצה, ונתנו לזה קצת בריאות. ביצים כאלה שלמות? ביצה קשה, עושים ביצה קשה, מקלפים אותה, עם בצל מטוגן, פלפל, צ'ילי, גרוס, טוב. וואלה. חריף. פותחים את הבצק, ממלאים אותו בכל התערובת הזו, סוגרים בבצק ואופים את זה ככה. וואלה. זה לחם שלי, בהתחלה דודה מבאר שבע הייתה עושה אותו, והייתי מת על הנסיעה לבאר שבע להגיע ללחם הזה בכלל. עד שהוא הגיע לאמא שלי המתכון, ואצלנו לא מתים על שומן כבש, את האמת. לא יודע, בבית לא מתים, אז אצלנו כבר שנים בוורסיה צמחונית פשוט של שמן זית במקום שומן כבש, בצל, ביצה, בתוך הבצק, ואז סוגרים את זה? סוגרים, ועוד משהו, אני לא יודע אם תאהב לשמוע, הוא יותר טעים אחרי הקפאה. וואלה, איך יכול להיות? לא יודע, אתה רואה? אבל אתה שם בו ביצים כלופות. כלופות, ובתוך הבצק, ומקפל, זה כמו פוקאצ'ה כזו. וואלה, מגניב. זה אתה מכין לי פעם הבאה, אתה מבטיח להכין לי. אני לא מכין, אמא שלי תכין לך. אמא שלך, בכלל. אתה רוצה טעים, לך לאמא שלי. תקשיב, עכשיו יש לנו את זה. את הבצק, שמו לנו ביצי סלב שלמות עם הקליפה. מעניין. זה לחם מיוחד, לחם שמחה. עוד מעט, אתה יכול ניתן לו לטפוח איזה פשוט שעתיים. פשוט התבנית באה לך בבול. כן. סבבה. ניתן לו לטפוח, אחרי זה נמרח אותו בביצה סום סום, וקצת שקדים שלמים שנחתוך אותם גס. שוב, אני מניח אותו לטפיחה ועוטף אותו עם מגבת. יאללה, מתחילים להכין אוכל. כן. אני רעב. סע. סכין. תביא. מה אנחנו צריכים לחתוך? עגבניות. אז זה זה. חייבות להיות כלופות. עגבנייה עם קליפה, עגבנייה בוכה ועצובה. אוקיי. יאללה, יש לנו פה עגבניות כלופות. מה אני עושה איתם? חותך קוביות, גס. קוביות. אני בינתיים אתחיל לחתוך שום, ישר מהשדה, טרי. איזה מזל השום המקולף הזה. אשכרה. לפני זה היינו בוכים, שום זה היה אויב. הפך להיות חבר. לגמרי. מאיפה המנה הזו? מה היא מזכירה לך? היא מזכירה לי התחלה של שקשוקה. שקשוקה. יאללה, מחבת, שמן זית. תראה, יש את המטבוחה המרוקאית שמתבשלת על האש. שעות. מתבשלת שעות על האש, ומערבבים, ומערבבים. ויש גבוהה והכל משפריץ. אז פה, כשאתה ממהר, אז אתה מכין מה שנקרא צרוליה. צרוליה? כן, ככה אמא שלי קוראת לזה. אוקיי. כאילו מטבוחה זריזה כזו, אוקיי. לא פלפלים כלואים וכלופים ואיזה שום, עגבניות, פלפל ירוק חתוך, ופפריקה, מלח, וזהו. מעולה. זה בצהריים כזה זריז,
וילדים באים רעבים, אז זה מה יש. שלך. אני מוסיף את העגבניות. איזה סאונד, אה? זה הסאונד, הסאונד של חיי. מה הסיפור שלך עם ים? אתה גולש, אמרו לי. הסיפור שלי עם ים. סיפור טוב. כן, הכל טוב. גדלתי סביב הים, אתה יודע, הכל ים. בית ליד הים, גלים, גלישה, צלילה, סירות, כל מה שאפשר. בים? בים, כל כן. כל החיים בים? כל החיים בים. פלפל חריף? תביא. גס? פגס, כן. גם יש לך אחלה סכינים. לא צריך לספר לך, קלה, נוחה. חתכן רציני אתה. דרך אגב, אני אוהב קשקש על סכינים, אין מה לעשות. יודע מה זה? מה? הסכין הזה נקראת סנטוקו. אוקיי. הצורה של הסכין. ירקות, עופות, דגים. היפנים יש להם סכין לכל דבר, הסכין הזו משלבת את שלושתם יחד. זו הסכין הראשונה שהם עשו לבית, לאימא. היא לא למטבח. וזו סכין מעולה, שהיום כל שף נראה לי כבר אימץ את הצורה הזו. בכבוד. איך אתה עם חריף? אני אוהב. חזק. אוהב. יאללה, טיבול. פפריקה. ומלח, בבקשה. אבל אני יכול לתת לך טיפ קטן. בוודאי. במקום לשים את הפפריקה ישר, פתח אותה עם שמן, הרוטב יוצא זוהר. יאללה. זה כבר סיפור אחר. מערבבים. טוב, טוב, טוב. נותנים לזה לשקוע, משתמשים בשמן, יש את הרוטב היפה הזה. רגע, עכשיו את כל זה אתה שם במחבת עם השמן. עם השמן, ככה. אבל... אני נותן לכל הפפריקה לשקוע, אני מוציא ממנה את הטעם, שמן יהיה אדום, ואז יש לנו רוטב הרבה יותר שקוף. יאללה, עכשיו אתה תפיל אותי. עכשיו זה, אנחנו מחליפים תפקידים. כן. אנחנו נוסיף על זה ביצי דגים. וואלה. המגרש הביתי שלי בערך, זה הדברים האלו. אני יודע, כולם נלחצים מהמראה הזה. זה קצת מרתיע. כן. לא קרה כלום. בדרך כלל הדברים היפים לא כאלה טעימים. אז יש כאן ביצים של בס. אוקיי. אנחנו אומר גלם שנגיד אמא שלי לא עבדה עם בס. בחנו דגים של השותף שלי, לא יודעים מה זה בס. ביצי דגי בס. אבל יש להם משהו אחר, שונה לגמרי. מה, תספר לנו? נשארות מתפצפצות בפה. המרקם שלהם שונה לגמרי מכל ביצה אחרת. וזה מה שאני אוהב במסעדה, שאתה לא יכול להשיג את זה בבית. אני כדי להשיג את הביצים האלו, צריך ללכת ולקצור אותם מהדגים, ממש דג דג. וואלה. כי הם נורא קשה להוציא אותם. כמו כל דבר שאני עושה עם דגים, תמיד, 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 תמיד מלח דק, מתחיל לפני. דג לא סופח אליו מלח אחרי שהוא נסגר בבישול. כמה מלח? כמו הים, מלוח. טוב, רצית סיפור. כן, אני אוהב סיפור. באשדוד רצו דג מרוקאי בתפריט. דרישה של האנשים. אני החלטתי שזה לא יקרה, כי אני לא יכול להגיש דג מרוקאי לכל בית שיש בו דג הרבה יותר טוב ממה שאני עושה. אמא שעשתה 40 שנה דג אני אעשה, לא יכול להתחרות באימהות של יום שישי באשדוד. ואז הגעתי לביצי דגים האלו, שידעתי שאני מוציא משהו שאין לאף אחד. אוקיי. Okay. ואותו שילבתי עם הדג מרוקאי שרציתי, שרצו, ויצא מנה שהיא... באמת, אני יודע שאני מגיש אותה ואני לא צריך להתחרות באף אחד, לא להתמודד מול אף אחד, עם מרקם חדש לכולם בפה. וואלה. וככה התחילה המנה הזו, עוד ממש שתי דקות מוכן. וואלה. יש לנו פה את הבצק עם הביצים. אז הנה, יש לנו את הביצה, תטרוף אותה, תשקשק לה את החיים קצת. קצת סום סום. תביא שקדים, תביא. קצות אותם גס, אני בינתיים מציץ. אני חושב שאפילו לשקשוקה אפשר לכבות את האש ולחסות. וואלה. כן. תן רגע לטעום. אם העגבניות שלך מוכנות... אתה מרשה לי לטעום? כן, שלך. אני האורח. וואו. אז יש לנו את זה. יש לנו את הלחם. התנור שלנו חם, עם קערה של מים. נכניס אותו בערך רבע שעה עכשיו על 200 מעלות. אחרי זה אני אוריד את הטמפרטורות ל-170 בערך עוד רבע שעה, ונוציא אותו. פגז. אני ממש ממש אוהב ברבוניות מטוגנות. יאללה, אז שמעתי את זה. כן, והבאת לי. השינו לי, והבאתי כמובן. טוב, אנחנו צריכים שלושה סוגי קמחים. אוקיי. אוקיי, אחד אוטם את הדג. אוקיי. אחד מגן עליו מהשמן.
ואחד נותן פריחות. אני מביא לך קערה? אתה מביא לי קערה, אני משתמש בקמחים שלך, כי אמרתי להביא לך קמח זה להעליב אותך, כמו שתביא לי דגים. אז יש לך בדיוק כמו שצריך. סבבה. יש לנו סולת חיטה, אז אנחנו מתחילים. 70% של זה, סולת. 15, מניטובה, קמח מעולה, אטום מאוד, חיטה מאוד חזקה, עומדת גם טוב בטיגון. ועוד 15, תערבב. כן, אתה מטבל את זה במשהו? שמן חם, אנחנו צריכים עמוק. הנה, הכנתי לך מחבת עם שמן חם. כמה שיותר. למה? כמה שיותר בשמן במחבת, פחות בדג. הוא סוגר את הדג מבחוץ, ואז יוצא לך דג פריך בלי טיפת שמן. טוב, מלח. מלא. אמרנו מלא, לפני הזה. מלא, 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 מלא. אחרי זה אין מה לשים מלח. מכיר את הסיפור על הברבוניה? מה? תספר לי. יש ברבוניה עם פס ויש ברבוניה בלי פס. אוקיי. אוקיי. פה כולם עם פסים. נכון, כל אלה עם הפסים. ויש זן שנקרא סולטן אברהים, שזה זן שהוא בלי פס. אוקיי. אוקיי. הזן סולטן אברהים הוא המקורי בים התיכון. התחיל כאן, ויש את הזן של עם הפס, שהגיע מתעלת סואץ, שנת 73, פתחו אותה. נכנסו מלא דגים, מלא מינים פולשים לים התיכון. הברבוניה הזו מאופיינת בזה שהיא טיפה יותר מלוכה לעומת הסולטן אברהים, שיש לה טעם יותר מתוק. הרבה מאוד אנשים אוהבים את הברבוניה סולטן אברהים בלי הפס. יש לו יותר בשר כאילו? היא יותר מתוקה טיפה. אני באופן אישי אוהב להיות נגד, אז אני אוהב את זה. אתה אוהב להיות נגד? כן, אני אוהב להתנגד. אוקיי. יאללה, מה עכשיו? מקמחים ומורידים לטיגון. פשוט מאוד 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 מאוד. טוב. מתי הברבוניות מוכנות? מתי? אתה רואה, מתחילות כבר לשחות למעלה? הם לא, אין להם טבעת של ביאבוע מסביב? אוקיי. מוכנה. נה, חזק. עכשיו, אני לא מוציא אף פעם לנייר. למה? תמיד למסננת. ברשתות של ההמבורגרים הגדולות, אתה יודע, הם למדו את מה שלא נלמד בחיים. כן. שב אוכל, ואתה רואה לאן הם מוציאים את הצ'יפס נגיד. הם בחיים לא הוציאו לנייר כמו אמא שלי. לא צריך יותר נייר סופג, מוציאים למסננת. בדיוק. יחי אמר, יש פה ריח מדהים. פגז. אני רוצה להכין איזה מטבל זריז. יוגורט, חלב כבשים, חמצמץ, מרקם מעולה. מתאים מאוד לברבוניה דרך אגב, ויוגורט. חייב לטעום. אני הייתי עושה, משאיר אותו ככה. אחלה יוגורט. שם את הברבוניה וזהו. שום טרי, לפצוץ לנו איזה שתי שיניים. עליי. פיצוץ טאג, קטן. קטן, קטן. אתה פותח יותר טוב מאשר פותח שוב. זה הסכין, זה לא אני. לא, לא, זה שילוב. כאן? כן. צ'ילי אדום אחד. עכשיו אני רוצה להוסיף לפה משהו. אקזוטיקה. שלך. קריבי מאוד. קריבי. אף פעם לא ראיתי מטבע לברבוניה, יוגורט ופסיפלור. ראית? תמיד יש פעם ראשונה, במיוחד איתי. יערבב. בינתיים אני אראה מה קורה עם הלחם שלנו. הלחם יוצא מן התנור. איזה התרגשות, לא? חזק ביותר. יש לנו את הלחם. איך הוא יוצא מהתבנית נונסטיק הזו, כלום לא נדבק. מדהים. הכי כיף. פגז. לא צריך גרד, לא צריך משחקים. שילבתם פה שתי דברים שמבחינתי עשית את העבודה עד הסוף. זהו. את הלחם של אמא שלי, דודה שלי, חובז לידם. חובז לידם. וחלת תבנית. לא משנה כמה לחמים יעשו, כמה זה, לנגב את הדג ואת השקשוקה עם חלת תבנית, זה החלה הכי טעימה שיש. נכון. אז יאללה, יש לנו את הלחם. לא צריך לחם וסכינים וזה. לא, לא סכינים. אני רק מתלבט אם חסר לנו פה משהו. מה אתה אומר? כלום, בוא נאכל כבר, הרגת אותי. יאללה, הרגת אותך. רגע, שלא תצא לך ביצה, תראה. אין, יצא לשתינו הביצה. קח ביצה, לי ביצה. אך, איזה ריח. וואי, וואי. טוב לך? רואים את השן הזה? זה ריח. מעולה לי. טוב, אני מרוקאי, חייב להביא מתנה. יאללה, מה הבאת לנו? משובי כבוש. נראה לי זה עובד טוב. אתה מכין את הביס? אני מכין לך את הביס. רגע. זה טוב. זה טוב. עכשיו.
יכול להכין לי גם אחד, נכון? אחלה טיבול, והלחם עם הקליפה, אתה מרגיש? פגז. מעולה. אני חיכיתי ללחם רק להגיד לך, הנה המתנה, אבל לא. זה התירוץ של זה, ואני חיכיתי לזה, ואתה הפוך על הפוך. פגז. מדהים, טעים לי, כיף לי. אחלה חבר בא לבקר אותי ולהכין איתי דברים טובים, ויאללה, בוא נאכל כבר. יאללה, יאללה, יאללה. אני מתחיל מהלחם ומה... בקר, רגע, תן לי טעום, זה טעים. טעים, טעים. טעים. מעולה, מעולה, מעולה. איזה כיף שבאת להתארח אצלי בבית, למדתי המון, וגם לי יש משהו להביא לך. מחמצת מ-2003. אתה לוקח אותה, מאכיל אותה פעם בשבוע, מכין את הלחם בטבון שלך. אתה חייב לעשות לי תזכורת בחודש הראשון. אני אעשה לך תזכורת עליי ולכם. ואתה מזמין אותי לאכול לחם מחמצת בטבון שלך ולהסביר לי עוד על דגים ועל דברים מדהימים שאתה מכין. באהבה, באהבה, אני אסביר לך על כמה דגים שאתה רוצה. הלחם תן לי שנייה להתאמן ואז נדבר. סבב. אוקיי, תענו. תודה רבה רבה.